טוב, אנחנו באלו מקומות חייבים בבדיקה. ניכנס לכמה סוגיות, בדיקות בספרים, כיסים, תיקים ומקומות בבית. אומרת המשנה בפסחים, כל מקום שאין מכניסים בו חמץ, אין צריך בדיקה. מכלל לאו אתה שומע, הן, שכל מקום שמכניסים בו חמץ צריך בדיקה, וכך כותב הטור. הוא בודק בכל המקומות שיש לחוש שמה הכניסו בהן חמץ, כגון אוצרות היין שמסתפקים בהן, ובמקום שמצניעים ומצניעים שם דגים קטנים, והמלח והעצים והנרות והתמרים, שפעמים שהם קלים בתוך הסעודה והשמש הולך להביא מהם ופיתו בידו, ומטעם זה כל חדרי הבית והעלייה צריכים בדיקה, שפעמים אדם נכנס בהן ופיתו בידו. אז בפת... מה? למה? מה עם שירותים? מכניסים חמץ בשירותים? ילדים כן, אבל ביחידת הורים? ובארונות למעלה לא. זה סיפור, זה עניין שלך עם אשתך. כן, ככה מקובל באוילם. אומר השולחן ערוך, בודק כל המקומות שיש לחוש שמה הכניסו בהן חמץ, ולכן כל חדרי הבית והעליות צריכים בדיקה, שפעמים אדם נכנס בהן ופיתו בידו, אבל אוצרות היין שאין מסתפק מהן, וכן מטבן וכיוצא בו, אינם צריכים בדיקה. אומר המשנה ברורה, רוצה לומר, לא מבאי המקומות שמשתמשים בהן חמץ, פשיטה זה צריך בדיקה, אלא אפילו מקום שאין רגילים להשתמש בו חמץ כל השנה, רק שיש לחוש שמה הכניס שם חמץ באקראי, גם כן צריך בדיקה. אז עכשיו אפשר היה לומר את המשפט שאמרת יאיר, כל מקום אני צריך לחוש שמה נכנס חמץ. אז כנראה שיש לנו שלושה גדרים. יש לנו גדר מקום שמכניסים בו חמץ, ודאי, שזה מקום שזה, יש לנו גדר של מקום שיש חשש סביר שנכנס חמץ, ויש לנו גדר של מקום שמסתומה לא נכנס שם חמץ. הגדר השלישי, מסתומה לא נכנס חמץ, לא צריך בדיקה. בסדר? זה הגדר שלא צריך לבדוק אותו. אומר שולחן ערוך הרב, תדע לך שמבחינה התוקף הדיני וההלכתי יש הבדל בין מקום שוודאי מכניסים בו חמץ, ששם החיוב הבדיקה היא מדאורייתא, אומר שולחן ערוך הרב, לבין מקום שיש רק חשש שהם יכניסו חמץ, ששם החיוב בבדיקה הוא רק מדרבנן. בואו ניתן דוגמה למקום שיש חשש. מקור שש, אחורי הבית וזיזין הבולטין מהכתלים, שאינם גבוהים הרבה ולא נמוכים הרבה, צריכים בדיקה. אבל הגבוהים שאין יד האדם מגעת שם, והנמוכים פחות משלושה טפחים, אינם צריכים בדיקה. ארונות נעליים, ארונות נעליים צריכים בדיקה? לא צריכים בדיקה. אומר המשנה ברורה, שמן הסתם, תשימו לב לביטוי שלו, מן הסתם לא נשתמשו בו. מה זה מן הסתם? אבל אולי יש חשש שמה יכניסו בו חמץ. רגע, לפני ילדים. בתוך הנעליים יכניסו חמץ. במגירה, עם המגירה, אבל אני אומר עוד פעם, במגירות, בחדר של ההורים. בדרך כלל לא נכנסים משלם. זה מסתומה לא נכנס שם חמץ. אם יש חוקים בבית ולא מסתובבים בחדרים עם חמץ, יש משפחות שמצליחות לעקוף את החוקים, יש משפחות שלא מצליחות לעקוף. משפחות שמצליחות לעקוף, אתה חושש אולי כשלא היית בבית הוא עשה, לא צריך לחשוש לדבר הזה. כי מסתומה לא נכנס שם חמץ. אז כל המקומות האלה לא צריך בדיקה, אלא אם כן אנחנו רואים שמדי פעם באמת נכנסים לשם. אומר המשנה ברורה, אבל אם ידוע לנו שנשתמש בהן חמץ באותה שנה, אפילו פעם אחת, אם אתה יודע על מקום שאפילו פעם אחת הכנסת בו חמץ, אומר לך המשנה ברורה, צריך בדיקה. ובבית שהתינוקות מצויים בו, בחיי גבנה צריכים בדיקה. שם העניחו שם התינוקות מעט חמץ.
אז טוב, אז קודם כל, בית שאת, איזה בית תינוקות לא מצויים? מה, נכדים לא מגיעים? לא מסתובבים. מגיעים ומסתובבים. מסתובבים. גם בחדר הורים, סבא וסבתא? עד כאן. זה ממלכה שלא מתקרבים. יפה. חדר הבלגן. הם עושים את הבלגן. תראו את רב שלמה זלמן, מקור 8. וכמו כן, תיבה או ארון המיוחדים לו בבית הכנסת. אלה, זורקים סוכריות? קרה שהכנסנו פה טופי בתוך התיבה? על המנורה היה... היה טופי על המנורה. ופל על המנורה. טוב. בדיוק, כיכר בשמי קורה. זה כיכר בשמי קורה, זה סוגיה בגמרא. אז זה, אם יש בזה כזית, זה באמת חוששים. אומר אז רב שלמה זלמן, אם הוא מקום שלפעמים הניח בו חמץ, צריך לבודקו כדין, ויש להיזהר בזה. ומי הוא אם מכניס ידו לתוכה ובודקה יפה, אפשר דסגי בכך. אתם זוכרים את השיטה של רב שלמה זלמן? השיטה של רב שלמה זלמן, שהניקיון זה הבדיקה. אומר לך, פתחת את התיבה, הסתכלת, ראוי שהגבאים יכריזו, שכל, לא יודע אם מכריזים פה או לא מכריזים פה, אבל שכל אחד יבדוק את התא שלו. אתה לא רוצה להביא נער, הגבאים. שנה שעברה, איפה היינו אנחנו? אז באמת ראוי להכריז, זה מקומות שוודאי שייתכן שמכניסים בהם חמץ, וצריך לסדר ולנקות אותם. עכשיו תשימו לב מה כתוב בהערות שם. מקור 9. אבל את חדר לימודו בישיבת כל התורה לא בדק רבנו כלל. שאלתם איזה מקום לא צריך בדיקה? רב שלמה זלמן לא בדק את החדר לימוד שלו. למה? ולשאלת הלומדים השיב שאינו מביא דבר מאכל במשך ימות השנה. ואף כמקום שאין מכניסים בו חמץ. ואף שבמוצאי יום הכיפורים הבדיל וטעם מיני מזונות בחדר זה, והיים במשנה ברורה, דגם משום פעם אחת מתחייב בבדיקה, השיב רבנו לשואל, דאין לחוש משום כך, כי אין הדרך שישאר אז, וגם אם נשאר פירור חמץ בזווית כלשהי, ודאי כבר נתאפש עד ערב פסח, ואינו מחייבם בבדיקה לכולי עלמא. זאת אומרת, מה בעצם רב שלמה זלמן סובר? מקום שאתה יודע בוודאות שאתה לא מכניס חמץ, גם אם הכנסת פעם אחת, ואתה יודע בוודאות שאתה לא משאיר אותו, אתה מנקה אחריך, לא צריך לבדוק. שיריים, אתה אומר, הם עושים, מפזרים את זה. כן. אומר לך עוד המשנה ברורה בדיר, שהוא מקור 10, ומשום כך, בבית שמצויים בו תינוקות, דעת הגאון רב ניסים קרליץ, שיש לבדוק את בית הכיסא והאמבטיה, שאף על פי שאנשים מבוגרים לא מכניסים לשם חמץ, מכל מקום ייתכן שהתינוקות הכניסו לשם חמץ. כמה פעמים אני תופס את הילד, אני אומר לו, בוא למקלחת. הוא אומר לה, הוא מחזיק את ההוגיה ביד. אז אני תופס אותו עם ההוגיה, ושם אותו במקלחת, באמבטיה, ואז הוא מניח את ההוגיה שלו בצד. אז זה ודאי מקום שאיפה שיש תינוקות, שמכניסים בהם, מכניסים בהם חמץ. אבל באמת, אני חושב, ביחידת הורים, או דברים כאלה, באמת חמץ לא מגיע. זה מקומות שוודאי לא צריך, לא צריך לבדוק אותם. טוב, אם הם אוכלים באמבטיה חמץ, כן, אז צריך... לא, בחדר כן. מביא לאשתו כוס קפה ורוגלח על הבוקר. טוב, שנזכה. בדיקת הכיסים והתיקים. אומר הדר קי מוישה, כתב מערי וייל, וצריך לבדוק בית יד שלו. ושל תינוקות, שלא יישאר שם חמץ. ונראה לי דמיירה באותן הרגילין לסום לפעמים חמץ לבתי ידיהם. אבל מי שאינו רגיל בכך, אינו צריך להיזהר בזה. מתי פעם אחרונה הכנסתם למעיל חמץ? את הקיגל. היה חמץ. אה? לפני יום כיפור, שקדי מרק. לפני יום כיפור, שקדי מרק? כן, מה את אוכל במשחק? במה, במה? לא נעשה בקורים. אנחנו יודעים שאוכלים שקדי מרק ביום כיפור. לא.
בשביל המצווה לאכול, הבנתי. הבנתי. האמת שמתי קורה, לפעמים כשאתה מגיע למקום שהכשרות מפוקפקת, אז, ויש שם אפייה במקום ואתה לא יודע מאיפה הלחמים, אז לפעמים הפרשת חלה, יש פתרון מאוד פשוט. גם אתה חושב שלא הפרישו, אתה לוקח, אתה אומר, הרי זה חלה. אני שם בסקית ודוחף בתוך הכיס. אז זהו, אז זה ודאי מקום שמכניסים בו חמץ. את מה, את מה? אבל לא בכיסים. הם מחזיקים בי, הילדים מלווים אותך. טוב, אז כל אחד יבדוק את שלו. יש אנשים שלא מכניסים חמץ בכיסים, הם לא צריכים לבדוק את הכיסים. גרעינים, נכון. תראה חמץ בכיסים, זה יכול להיות. שואל הרב מנחם, טוב, הבגד עבר כביסה. אז מה זה? הרב אליקים טוען שהוא עשה בדיקה, והוא אכל שקדים מחובסים, שקדים, שקדי מרק מחובסים, והוא אמר שזה אותו טעם. טוב, אני חושב שהרב אליקים, מחמת קדושתו, לא מבחין בטעם, אבל משום מה לא נראה לי שזה היה לי אותו טעם, אבל... נכון? נכון. טוב, אתם יודעים, פעם אנחנו בכושרות, בדקנו מגבונים, יש במגבונים אלכוהול. אז קנינו כמה חברות של מגבונים, כדי לטעום עם הטעם של האלכוהול פגום. אז אם אתם זוכרים, פעם בטבלה, הרב עשר מגבונים, היה צריך מגבונים קשרים לפסח. עברנו, אני חושב, על כל החברות, גועל נפש. כולם גועל נפש. אין מגבון אחד טעים. כן, כן. אין שום דבר, הכל מגיל, גועל נפש. הכל פסול ממאכל כלב. לעניות דעתי, במגבונים לא צריך שום כשרות ושום דבר. לא מגבונים ולא שמפויים. לא מצאתי שמפו אחד טעים. שמפו אחד טעים לא מצאתי. גם זה בטעם אבוקדו, בריח אבוקדו, סליחה. לא בטעם אבוקדו. תפוחים, יש כל מיני. קוקוס, כל מיני דברים. הריח הוא טוב, הטעם הוא גועל נפש. טוב, אבל זה סוגיה אחרת, נגיע לזה ביתו ובזמנו. בכל אופן, אז לגבי כיסים זה באמת משתנה מאדם לאדם. אומר הרמ"א, זה מקור 12, זה רמ"א, זה לא שולחן ערוך, והכיסים או בתי היד של בגדים שנותנים בהם לפעמים חמץ, צריכים בדיקה. אומר המשנה ברורה, ואפילו הוא אומר ברילי, שלא ניתן בהם חמץ, דמילתא דלורמיה עליה, ולאו הדעתה, ולכן צריך בדיקה. אומר המשנה ברורה, גם מי שיגיד שהוא לא נתן, זה לא נכון. כי אדם לפעמים דוחף איזה חתיכת לייקח לכיס, אני לא יודע מה היה הפעם. והעולם נוהגים רק לנער הכיסים בשעת הביור. ונכון לבדוק אותם בשעת הבדיקה. אומר לך משנה ברורה, תבדוק את הכיסים. רגע, תכף נגיע לנער, תכף נגיע, אולי עדיף פנס. היום זה חתיכת קדר, אני עוד מעט אגיד את הפתרון. את הפתרון ההלכתי לזה. ומכל מקום צריך לחזור ולנערם בשעת הביור, שמה חזר והכניס בהם מחמץ שאכל אחר הבדיקה. אומר שבט הלוי, ואשר שאלת בעניין בדיקת הכיסים בליל בדיקת חמץ, אמת מסתימת הפוסקים ייראה להדיה, והמצווה לכתחילה בליל בדיקה. אמנם אין זה בשביל שצריך אור נר יחיד לזה, אלא שכיוון שקבעו חכמים זמן בדיקה, בבדיקת חמץ בלילה, איקה כידוע שני עניינים, זמן ותחילת הזמן. על כן לכתחילה צריך לעשות הכל בזמן הבדיקה. אבל עצם הבדיקה של הכיסים כנראה קשה לאור הנר ממש, ויעשה באופן המועיל לבדיקה, כי זה עיקר לא הנר. זאת אומרת, מה הוא בעצם הוא אומר? אנחנו ניקח רק את הקולו של שבט הלוי.
אומר חשבת הלוי, לבדיקת כיסים לא צריך נר. אתה מוציא כיס באור פלורסנט, אתה רואה מה יש, אין חורים וסדקים, אתה רואה את כל החמץ שיש, תכניס את הכיס בחזרה, נגמר הסיפור. מהדברים של השבט הלוי, מה שמה? שצריך לעשות את זה בליל י' ד', נחזור לסוגיה האחרונה שלמדנו, שאומר שולחן ערוך הרב, אין בעיה שתבדוק לפני ליל י' ד', ובלבד שבליל י' ד', תשאיר לך דברים לבדיקה. ולכן, בכביסות האחרונות שלפני פסח, האמא או האבא לוקחים את המכנסיים של כל ילד, אז זה במקרה אצלכם, זה כבר לוקחים את המכנסיים שלכם, וכל ילד, הורים עם הרבה ילדים, כל ילד אחראי לבדיקה של הזה. מוצאים שכל ילד יוציא את הכיס שלו, וזהו, ולא נדע כי בא על קרבו, וכך בודקים את החמץ. לא צריך פנס, לא צריך פנס. נכון, זה גם פתרון, כשמוצאים להסתכל פשוט, כשמכניסים חזרה את הכיסים, להסתכל רגע, להתכוון לבדיקה ולהכניס את הכיסים בחזרה. בדיקה מדגמית זה לא תופס בפסח. נכון, אפשר להוציא את הכביסה לחצר ולבדוק, זה אור אקסדרה. אז ודאי ששם אפשר, וככה בעצם נפתור את כל הבעיה של הכיסים. הנה, אתה אומר אולי רק לפשפש. תסתכלו במקום, נכון, יש כיסים שלא יוצאים, כל הדגמחים. נכון. לא, זה לא ייפול. או, הגזמנו. לא, להפוך את המכנס. ואז תגיע לכיס? לא יועיל לך. אבל זה מאחורה, זה לא בפנוכו של הכיס. לא הרווחתי כלום. בדגמח אתה גם תהפוך את המכנסיים, לא עזור לך כלום. לא לקחת את המכנס. אני לוקח את התחתית של המכנס ושולף אותו החוצה. זה לא הכיס עצמו, אבל חצי זה המכנס עצמו. טוב. בכל אופן, תראו במקור 15. מנג'טים? בכפל שם. טוב, שם גם דוחפים חמץ. שם נכנס אבק. טוב, נו, לא, מה, לא מצאנו ידינו ורגלינו. גם בצברון, אולי האישה דחפה לו איזה חתיכת קיגל שיבריח מה בכנסת. אולי תקעו לך איזה ארינג בתוך הצברון. לא, לא, במנג'טים שם, תעזבו אותם. עד כאן. אומר, תראו במקור 15, ולעניין אם צריך לבודקם לאור הנר, דעת הגריס של יושיב, שידי לבודקם על ידי מישוש. הרב אליושיב אומר, אפילו לא צריך להוציא את הכיס החוצה. תכניס את היד פנימה, תבדוק שאין כלום, נגמר הסיפור. מעידך דעת הגאון רב ניסים קרלית, שאין לבודקם על ידי מישוש, אלא כיוון שקשה לבודקם לאור הנר, אפשר לבודקם ביום לאור החמה. אבל ראינו ששבט הלוי מסכים גם לבדוק בתוך הבית, ולכן מדליקים את האור בצורה חזקה ובודקים ומסתכלים, מתכוונים לבדיקה. ובזה נגמר הסיפור, לא צריך נר. השטריימל, כן, זה באמת. כן, תמכור לגוי. את שאר הבגדים תמכור לגוי. אתה צודק, אבל אתה יודע, ילדים זה לא עובד. עכשיו להתחיל לקנות להם. להתחיל לקנות לכל החג. טוב, אמרת בשטריימל, יש סיפור ש... דחפו בתוך השטריימל באמצע הטיש. טוב, תראו במקור 16. אומר הבאר היטב, זה מדבר על סוגיית היוצא לים לפני המועד, מתי בודק את החמץ. הוא כותב פה הבאר היטב, דהכיסים ובתי ידיים של הבגדים צריכים לבדוק, אם כן יוצא בשיירה, הוא מפרש גם כן, אפשר לו לקיים מצוות ביור. כן, למה אתה מצריך אותו לבדוק אם הוא לא יחזור? אז נכון שיש את השיטות שמה יחזור, אבל יש את השיטות
שצריכו אותו לבדוק כדי לא לבטל תקנת חכמים. אומרים לו, רגע, הוא לא מבטל תקנת חכמים. את מה הוא יוכל לבדוק בליל י' ד'? יוכל לבדוק את הכיסים, את השטריימל, את האוטו. יש לו הרבה דברים לבדוק. אז למה אתה חושש? אז תראו מה הוא אומר. אפשר לו לקיים מצוות ביאור ובדיקה, ואפשר לומר, כיוון דכתיב תשביתו שאור מבתיכם, עיקר המצווה לבדוק ולברך חמץ מהבית ממש. אבל לא תקנו בדיקה על כליו של אדם. למי נפקמינה? מכאן לומד רב שלמה זלמן, מקור 17, מכונית לכתחילה יבדקן האור ל-14 על ידי פנס, ובדיעבד נבדקת ביום 14 לאור היום, כדין בדיקת הקסדרה, ואין מברכים על בדיקתה כדין בדיקת הכיסים. הרבה פעמים אמרנו כבר שנוסעים לבית ההורים ויש רק רכב, האם אפשר לברך על בדיקת חמץ, על ביאור חמץ, על רכב? לא. לא מברכים על רכב. על הכיסים כן? לא. כשם, כדין בדיקת הכיסים, אתה לא יכול לברך. כדין בדיקת הכיסים. כך גם על בית של מישהו אחר אתה יכול. לא, בתוך פסח לא מברכים. לא מברכים על זה. לא מברכים. נכון? לא, אותו שמענו. בית של מישהו אחר. מי שנוסע הרבה פעמים, נוסעים למלון. אי אפשר לסמוך עליהם שהם בדקו, אלא אם כן זה מלון ירא שמיים. כתוב, תשביתו שאור מבתיכם. כתוב בתיכם. נכון, נכון. אבל לא לעניין פסח. אז זה לעניין הזה שלא לברך על רכב, אלא לברך על בית. אמרנו שאפשר את החדר שאתה מקבל אצל ההורים, אז אם נגיד מגיעים אצלכם להתארח הילדים, ומגיעים כבר לפני ליל י' ד', אפשר את החדר אחד להשאיר להם שהם יבדקו. וכך הם מרוויחים את הברכה לבדיקת חמץ. לגבי בדיקת ספרים, האם צריך לבדוק ספרים מפירורי חמץ שנמצאים בהם? בספרים אין חמץ יותר מכזית. זה מוסכם על כולם. אם הוא שכח פיתה, בתור סימניה. ספק אם הספר ייכנס חזרה לספרייה. אומר השולחן ערוך, רפת של בקר אינו צריך בדיקה, שאם היה שם חמץ, הבהמות יאכלו. וכן לול של תרנגולים אינו צריך בדיקה, מפני שאם היה שם חמץ, התרנגולים יאכלו. וכן אמצע חצר אינו צריך בדיקה, וכו' וכו'. אומר המשנה ברורה לגבי לול. והוא הדין קרקע הבית שהתרנגולים מצויים שם. היה מעניין בבתים שלהם. אין צריך בדיקה. ומכל מקום צריך לחבט תחת המיטות, כי לפעמים נגרר שם על ידי התרנגולים חתיכה גדולה של חמץ, שאי אפשר להם לאוכלה. ובמקום שאוכלים כל השנה, וליקה שם תרנגולין, לכולי על מה צריך לבדוק תחת הספסלים והשולחנות, שמצוי ליפול שם חמץ? ויש אומרים, דאב בדאיק התרנגולין בבית, כל שאכלו שם חמץ סמוך לפסח, אב כמו חמץ ודאי. דאי אפשר שלא ייפול חמץ על הקרקע. ואין ספק אכילת תרנגולים מוציא מידי ודאי. עכשיו, מה נפל שמה? מן הסתם נפלו פירורים, אומר שער הציון, ובאמת מסתימת לשון הרשב"א ורבנו ירוחם שכתבו את זה בבית שהתרנגולים מצויים, אין צריך בדיקה, משהו בפשיטות דה הוא אף במקום שאוכלים. דה בית שדרים בו בוודאי אוכלים שם גם כן. והטעם יש לומר, למה לא צריך בדיקה? משום דה לא חשיב זה לוודאי. למה לא חשיב זה לוודאי? דה אף אם נעימה דה אי אפשר שלא ייפלו שם מהשולחן, דיל מרק פירורים, דה ממילא בתילי. פירורים עם אלה בטלים. אתה לא צריך לבדוק שם. שלום על ישראל. רגע. אומר החיי אדם, הוא פירורים עם אלה בטלי, אני באמצע, ואינו עובר בשום אופן. מכל מקום, מחשש הדשמה יבואו לאוכלו, צריך לבאר אפילו כלשהו. אז רגע, אז יש חשש שמה יאכל. אז אולי כן צריך לבדוק. באמת נחלקו בזה הפוסקים. רב שלמה זלמן חשש לחיי אדם
אבל למעשה הוא אמר שלא לבדוק בספרים. למה? כי הוא אמר שלא מצוי, הוא אומר שהפירורים האלה מאוסים. הפירורים האלה מאוסים. אז אמרו לרב שלמה זלמן, מה, אתה לא רואה את האלה שתופסים פירור ומכניסים לפה? באמצע שהם לומדים? אז בהערות כתוב שרב שלמה זלמן ניבל מאוד, ואמר, ומה, הם לא חוששים לתולעים שיש בספרים? עכשיו, אני לא יודע איזה תולעים, על מה הוא מדבר? רב שלמה זלמן, איזה תולעים היו בספרים? בכל אופן, כתוב שרב שלמה זלמן מאוד נזהר שלא להביא ספרים לשולחן. הרב עובדיה פסק שלא צריך בכלל לבדוק ספרים. אחרים, כמו החזון איש ועוד, פסקו שכן צריך לבדוק מחשש שמא יוכל. כמובן שלא צריך לבדוק את כל הספרים לשיטתם, אלא רק את הספרים שתשתמש בהם בפסח. האור לציון גם הוא פסק להקל בכל הדבר הזה, והוא מביא ראיה יפה, ראיה שהזכר קודם הרב מנחם לגבי קורה. תראו את הראיה שלו, נקרא את זה מהר, נקווה שנספיק בדקה וחצי שיש לנו. הנה החזון איש, מקור אחרון. הנה החזון איש חידש שאף חשש חמץ ופחות מכזית חייב לבדוק ולבאר. ותעמוד הכבד אמרינו בפסחין, אמר רב, חמצו של נוכרי עושה לו מחיצה וכו' וכו' וכו'. אני מדלג. ואנו, דילגתי לפסקה השנייה. ואנו לא ראינו לרבותינו שנהגו כן, אף אחד לא בודק ספרים. ונראה לעניות דעתי טעם המנהג, דמשום חשש כזית חמץ וספרים, לא חיישין שמא יפול ויאכלנו. זה לא מצוי כזית. ומשום חשש פירורין, לא, רגע, אני רק רואה אם פספסתי את הראייה שלו, לא, בסדר. ומשום חשש פירורין גם כן לא חיישינן. או מטעם דקבן שמהתורה אם יאכלנו אין בו קראת, לא חייב לבדוק. והראייה לזה, שימו לב, שהרי הגמרא שואלת, ביי רבה, כיכר בשמי קורה, צריך סולם להורידה או אין צריך? מי אמרינן כולי אי, לא אתרחינן רבנן, לא עתי למייחל, או דילמה, דזימני נפל, ועתי למחלה. והרמב"ם בהלכות חמץ ומצאה שינה מלשון הגמרא וכתב כזית חמץ בשמי קורה מחייבין אותו להביא סולם להורידו, שפעמים ימפול משמי קורה משמע לידד, דווקא כזית מחייבין אותו להוריד ולבאר, אבל על פחות מכזית, אבל לא על פחות מכזית. ובהלכה זו של כיכר בשמי קורה נתנה גמרא טעם שמא יאכלנו, אומר האור לציון, רק שם מופיע הטעם של שמא יאכלנו. מכאן מה אתה רואה? שעל פחות מכזית לא חוששים. והאמת שזו ראייה חזקה מאוד. הנה, היה סיפור פה על ופל, שהיה תקוע פה על המנורה. אתה לא צריך, אם אתה רואה, כיכר בשמי קורה, כן. סתם ככה לא צריך לעלות לקורות של הבית, לבדוק אם יש שם כיכר.